מיקי, זה הבית, אנחנו הגענו לפה. ככה הבית שלך נראה מבחוץ. צר לי לבשך, אבל אתה יכול לנחש מבחוץ, איך שהוא נראה מבחוץ, איך הוא נראה מבפנים. מה שנקרא, אין חדש תחת השמש. אם הם אמרו לך שהנכס הזה שופץ, אז שופץ הוא לא. אתה רואה את הסיידינג פה, נראה על הפנים, הגאטר שבורים, הגג הזה הוא גג שהלך פייפן. אתה יכול לראות פה את כל הטרים, כל הדבר הזה, כל הטרים של החלונות, רקוב, הגרש דור רקוב, הטרים החולים, הדאון ספוטס לא מחוברים לשום מקום. החלון פה, חלון, לא יודע אם במקור הוא היה ככה, כאילו, לא יודע מה זה הדבר הזה. תסתכל. ככה נראה הבית מבחוץ. זה הדלת כניסה של הבית. מלא. זה המנורה. הבית נראה ככה. אם הוא אמר לך שהוא יכול... אם הוא אמר לך שהוא יכול להזכיר את זה, אז אני לא יודע למי, אבל רק מקומן יגרו בבית הזה. יש פה ריח של מולד מאוד מאוד חריף. הבית עומד הרבה מאוד זמן, ושיפוץ הוא לא עבר. ואפשר להריח את זה, אתה יכול לראות את זה גם אולי קצת על בקירות. וואלה, יש מצב שהם עשו פה את המקלחת. אתה ראית את הרצפה? רצפה. זה הפיל, זה פיל, אני אסתיק, זה רדבקה. כי הפיל לא שם אותו טוב. ככה נראית המקלחת על הפנים. חדר שינה, הכל פה רקוב, הכל פה, באמת. תראה, רק שהוא יבין, תראה לו את זה. תראה לו את זה. לא, ראיתי, ראיתי לו. הריקבון הזה, אבל זה ריקבון, אחי. תראה, זה מול. כל זה מול. כל זה מול. כל זה מול. זה עובש שיש לך בבית. חדר שינה קטן, שיק פה, גם כן אותו סיפור, חללות שפורים, תאורה. לא יודע אם יש בכלל חשמל בבית הזה, האמת. יש לו דרפקים. אין לך חשמל. דרפקים, וכל הסילינג זה דרפקים. טוב, אתה לא תראה את זה בווידאו. יש פה, זה המטבח שלך. אין לו אפלייאנס, זה אפילו. מאופש. אין לך מוצרי חשמל. אי אפשר להזכיר בית בלי אפלייאנס. יש פה קרפט ישן מגעיל בחדר שינה הזה. קיצור, כמו שכבר אמרתי לך, תראה את הקיר שם, תראה, מה זה הדבר הזה? לא, הכל, תראה את הקרק שיש לך פה בתקרה, תסתכל את הקרקים. אפילו יחסית אליהם זה גרוע, הדק רקוב, הוא עוד שנייה נופל, הוא רקוב גמור. הדבר היחיד שנחמד בבית הזה זה בעצם הבקיארד שיש לו פה. וואי וואי, תראה איזה שבור. ככה נראה הבית מבחוץ. קיצור, לא יודע אם אני מאכזב אותך או לא, אבל כמו שאמרתי לך, אם אתה רוצה למכור את הבית הזה, אז עדיף לך למכור את זה דרכם. האמת היא שבאופן יחסי, דווקא האזור שהבית שלך נמצא הוא לא רע בכלל. יש פה בתים יפים ליד, שחק כל קאנטריסייד, באזור חביב לגמרי. לא הבית הזה. אתה יכול לראות איך הבית הזה נראה, עם סיידינג חדש וגג חדש, ואיך הבית שלך נראה. קיצור, זהו.